היי ביצ'ס, מה המצב? הלו, קקטוסון. בואי, נביא לי לקוח, בואו נלך לדבר איתו. חתיך, נראה לואודד. what the fuck, זה הטלפון שלי. דיברתי עם הקוסם בנמל, הכל טוב. בואו נדבר תכלס, איך שאומרים אצלכם הערבים. תכלס זה ביידיש. וואלה. וואלה, זה שלנו. אני לא צריך להרוג אף אחד. אמא, מה זה? פלן בי. הולך להיות בוננזה. בוננזה. אני לא מוכן לקחת יותר צ'אנס. זהו, נגמר. אדוני. שם ישמור. מה קרה? שוב! אין דקה! Welcome to the Middle East, bitches. Looky, shit. 13 עוזי, 50 מטולי רימונים, 10 טילי כתף. Don't open the container. איפה הנשק? זה בטח צריך להספיק לי יותר מבן אדם אחד. אני לא יכול להיות תקוע בין שתי משפחות פשע בגלל פאקינג סחלב! יהיה בוננזה. היי.